אני רוצה להראות שלפתוח בפטישון ובלוק ולשים דיבל ובורק כדי לתלות תמונה או מראה, כל דבר אחר, זה פשוט, אפשר לעשות את זה לבד, רק בצורה בטיחותית, אוקיי? אוקיי, יש לנו כאן אוזניות ככה על הרעש, אפשר לשים על האוזניים קורה. אוקיי. הופה. איך אני בסדר? יאללה, בואי נראה לסדר. זה לקליף. לוקחות את הפטישון שלנו, מחזיקה בשתי ידיים. אוקיי, יופי, מצוין. קודם כל ניסיון, להרגיש את הכלי. אז ככה שאת באוויר, לתת לחיצה. יאמר, אוקיי, מרגישים את הכוח, מרגישים איך הוא עובד. ואנחנו מתחילות לפתוח בבלוק שלנו. את שמה לנו את הפטישון פה במרכז. אני ככה מאגנת, זה דוגמה של קיר. בואי ננסה טיפה להתיישר יותר לאן, ואת פודחת. ונתנת התנגדות, ירדה למות. בואי ניפטר מהאוזניות. היה כיף, נכון? כן. קדימה, אז מה עושים אחרי שעושים חור בבלוק? מתחוגגים. מבסוטים מההישג שלנו. מתלהבים מההצלחה שלנו, זה א'. יש לנו דיבל. דיבל. אוקיי, זה אתם יודעים שהחור שלנו טוב, זה שהדיבל בעצם לא טובע בפנים, ואנחנו צריכים להפעיל לחץ עם הפטיש כדי לתקוע אותו כמו שצריך. האם... ואחרי ששמנו את הדיבל, אנחנו מבריגות את הבורג. את כבר מומחית בהברגת ברגים. לא הייתי... עשות את זה. כן, לא רואים, אני מלאת ביטחון. אז בואי, צא. עכשיו אנחנו ממשיכות. דרת. ייי. כמה פשוט. הלאה, ג'ורדי. כמה פשוט. ככה פשוט.